שימי לב מה הולך עכשיו, הליכוד יוצא נגד ליברמן, שתוקף את נתניהו מוקדם יותר בכנס שנערך הבוקר הזה. הליכוד תוקף עכשיו, קשה לקבל ביקורת מליברמן ששקל ברצינות להצטרף לממשלת מיעוט שנשענת על תומכי חמאס. ליברמן מוקדם יותר כמובן מבקר את נתניהו על העברת הכספים לחמאס וכדומה. מלחמה גם בצד הזה, בתוך הליכוד, לא תאמיני מה הולך שם, ישראל כץ נגד. מאשים את גדעון סער שהוא בדרך לפילוג הליכוד, לא בדרך לפילוג הליכוד, אבל מה שהוא עושה מוביל, עלול להוביל. ועל מה דיברנו כאן, את ואני ביום ראשון. על התוכנית האסטרטגית שגדעון סער שחשפתי כאן ביום ראשון בבוקר, דיברה בדיוק על העניין הזה. גדעון סער רוצה לייצר מצב שהוא מראה לאנשים בליכוד, חבר'ה, אין דבר כזה ימי נתניהו וימי אחרי נתניהו. נתניהו כאן כדי להישאר, הליכוד הזה לא ניתן להישאר בו. זאת האסטרטגיה, את רואה את זה, וישראל כץ עולה על הגל הזה, וישראל כץ הוא איש עם חושים טובים, ואומר, גדעון סער מכשיר את הפילוג בתוך הליכוד. זה פשוט לא יאמן. אנחנו מנסים להשיג אנשי ליכוד שידברו ויביאו לנו עוד פרטים על מה שקורה עכשיו בתנועת הליכוד. יכול מאוד להיות שאנחנו עדים כרגע לפילוג של פעם, של אותן מחנות שהיו פעם. את זוכרת את הימים? מחנות הליכוד. שאת ה-90, שאת ה-80? כן, אנשים כבר לא מדברים על ה-DNA הליכודי, שה-DNA הליכודי זה לא לבגוד במנהיג, אבל ה-DNA הליכודי המקורי זה בעצם מחנות, נכון? אין שם סכינים בגב, כמו במפלגת העבודה של פעם, ואולי עוד נזכה לראות את זה בימי חיינו, אבל בליכוד פעם היו מחנות, וכאן אנחנו רואים את המחנות האלה, מה שכן, בינתיים, מחנה גדעון סער מאוד מצומצם, כי אומרים לנו, כן, יש שלושה אנשים שמדברים על זה אולי בתקשורת, אבל יש הרבה מאוד בחדרי חדרים שבעצם נמצאים איתנו במחנה הזה של גדעון סער. כן, אבל זה לא רק זה, אלכסנדר, הייתי אומר שכרגע אנחנו נמצאים בנקודה שבה המחנות חוזרים בגדול, כי כולם מריחים את הדם, כולם מרגישים שנתניהו נמצא כנראה במצב של לחיות או לחדול ברמה הפוליטית. הכתב אישום הזה, למרות ההפגנות, בסופו של דבר בדמוקרטיה ההפגנות לא מבטלות כתבי אישום, זה פייק ניוז גמור, אבל תראי מה הולך, הליכוד לאט לאט מגיע לנקודה של פילוג פנימי עמוק ביותר, חשבנו שזה לא יכול לקרות תחת נתניהו. מורן אזולאי, כתבתנו הפוליטית, איתנו על קו הטלפון, בוקר טוב מורן. בוקר טוב עתירה. אז תשמעי, זה מלחמת קול בקול. נכון, בדיוק ככה, אין הגדרה טובה מזאת. אתה יודע, דיברנו בימים האחרונים על שתיקתם של הבכירים הטוענים לכתר, אבל הנה לאט לאט המתקפה הזו מגיעה, כל אחד בזמן שלו, והבוקר אנחנו מפרסמים בוויינט ממש לפני דקות ספורות, שגם ישראל כץ מצטרף למאומה הגדולה, ולמעשה מבקר את גדעון סער על הפעולות שלו ביממות האחרונות, ולמעשה אומר לו שהוא פועל למכשיר את פילוג הליכוד ומבקר את... אבל מורן, המילה פילוג היא קרדינלית כאן בסיפור הזה, כי המילה פילוג היא בעצם לפצל את התנועה, לבנות קבוצה נפרדת מנתניהו ומאלה שתומכים בו. נכון, זה בעצם החשש העיקרי בסביבתו של נתניהו, כשלמעשה חברי כנסת והספסלים האחוריים של הליכוד יחברו למישהו קצת יותר בכיר שיכול להוביל מהלך שכזה, ולמעשה תהיה לגיטימציה להתפצל. ישראל כץ למעשה הראשון שמציף את זה ככה על השולחן, הבכיר הראשון שמציף את זה על השולחן, ואומר לגדעון סער, מה שאתה עושה, אתה בעצם סולל את הדרך לפיצול בליכוד, לאפשרות שאולי המפלגה הזו שעד היום הייתה באמת מאוחדת סביב המנהיג שלה, בעצם חובה עכשיו מתקפות חריפות מכאן ומכאן. צריך להגיד שישראל כץ, אגב, הבוקר הוא לא היחיד, כי התקדשות חריפה ואישית נוספת נרשמה גם בין סער לבין השרה מירי רגב, שגדעון סער מאשים אותה שהיא עד היום התחנפה אליה ועד שבעצם היא קיבלה תפקיד של שרה, והיא לא מאחרת להגיב ואומרת לו, בוא נדבר על מי שהתחנף למי, בעצם רומזת שהוא למעשה התחנף אליה בתקופה האחרונה, בשנתיים האחרונות, מאז שתכנן בעצם לחזור למערכת הפוליטית, דבר שהיא בעצם סגרה את הדלת בפנה. מורן, כן, מישהו מהשרים האלה מתעתד להגיע להפגנת התמיכה היום בראש הממשלה, או שלכולם יש אירועים ודברים שנוגעים לתיקים שלהם? אז פה קצת יותר צונן, החזית הזאת קצת יותר צוננת מהשנייה שרותחת, כיוון שלמרות בקשות מפורשות שהועברו לחברי הכנסת ולשרים בטעמה של מנהלת לשכתו של ראש הממשלה נתניהו בליכוד,
בעצם אף אחד לא מתכוון... רגע, בואי נגיד אף אחד, זה אומר ככה, אקוניס כבר הודיע במו פיו לא מגיע. מירי רגב הודיע, יש לי שני אירועים אחרים. ישראל קץ, אנחנו יודעים, לא מגיע. מי כן מגיע? גילה גמליאל לא מגיע, אמיר אוחנה כנראה שלא יגיע. אם אפילו אמיר אוחנה לא מגיע, ראש הממשלה בצרות. היחיד שהודיע במו פיו שהוא אמור להגיע אליהם, כי נקרא איזה בלטם של הרגע האחרון, זה באמת דודי אמסלם, הוא השר היחיד שכרגע אמור להגיע. גם בקרב חברי הכנסת לא נרשמת התלהבות. מאחורי הקלעים אנחנו שומעים שבעיקר יש חשש לאיך ההפגנה הזאת תתפתח, איזה מסרים יושמעו שם, אם זה יחצה את הגבול. כל חבר כנסת שיהיה שם בעצם יוכתם, והכותרת של כל הדבר הזה בכלל היא שאם נתניהו עצמו לא מגיע להפגנה משיקוליו, אז למה השרים וחברי הכנסת ייקחו את הסיכון הזה ויגיעו להפגנה? נתניהו רוצה את ההפגנה הזאת, מורון? הוא בכלל, או שהוא מתחיל להיות לחשוש שזה יעשה לו יותר נזק מתועלת? יכול להיות שהוא בנקודה שהוא מתלבט לגבי הטיב של ההפגנה? תראה, בשונה מהפגנות אחרות שמתארגנות באופן ספונטני מדי מוצאי שבת וגם לפעמים ככה באמצע השבוע, זו הפגנה שזוכה לרוח גבית מאוד מאוד חזקה מהסביבה הכי קרובה של נתניהו. הוא בעצמו, בקולו, גם בהפגנה ביום שבת כשהוא יצא אל המפגינים ודיבר איתם בשטח הסטרילי, קרא להם לבוא, אמר להם בואו בשלישי למוזיאות. גם בסרטון שהוא פרסם הוא הזכיר את ההפגנה. גם אנשיו פועלים כדי שראשי סניפים מכל הארץ ידאגו להביא את הקהל שלהם. לכן נתניהו מזוהה עם ההפגנה הזו, וגם פחות או יותר מתדלק את הנוכחות הגבוהה בה. הוא מצפה לבין 10,000 ל-20 אלף אנשים שיגיעו. זה מבחינתם להראות רחבה מלאה, זה מבחינתם תהיה תמונת ניצחון. אולי אפילו חלק מקמפיין בחירות שכבר התחיל בראש סדר היום שלו, בעצם יהיה הנושא הזה. מורן, בעצם הזכרת קמפיין בחירות, וזאת השאלה הבאה. בעצם עוד 19 ימים הכנסת מתפזרת, וכרגע זה נראה שזה ממש בלתי נמנע. נכון, זה בלתי נמנע, משום שמה שאי אפשר היה לעשות כשלנתניהו כתב חשדות, אז הרבה יותר קשה לעשות כשלנתניהו יש כתב אישום, והגלגלים כבר בהם בעצם התחילו לנוע. לכן... מישהו ציפה שבני גנץ יושב תחת נתניהו בכתב חשדות, אולי ירוויחו קצת זמן ואפשר יהיה לתאם לוחות זמנים. היום זה הפך כמעט בלתי אפשרי, כי על השולחן שוחד. האלקטורט של בני גנץ הוא לא אלקטורט שיכול לחיות עם הדבר הזה, הוא גם מבין את זה, ומה גם שיש לו התנגדות עזה מאוד בתוך ההנהגה של כחול לבן לעניין הזה, ולכן גם אם הוא באופן אישי היה רוצה לעשות את זה, ואני לא חושבת שהוא רוצה לעשות את זה, אני חושב שאין לו לגיטימציה מפלגתו, ולכן הדבר הזה נראה קורה. אני קורא, מורן, את מה שכתוב כרגע בהודעה של ישראל כץ, אותה הודעה שדיברת עליה מוקדם יותר ופרסמת אותה בגדול. הוא מדבר, האם זה תמיכה בנתניהו, או בעצם הוא אומר, חבר'ה, אני רוצה את הקולות שלכם ביום שאחרי. איזה משחק משחק ישראל כץ הבוקר? בגדול ישראל כץ משחק את המשחק שמשחקים נכון לרגע זה גם יתר הטוענים לכתר. אפשר גם לראות את מירי רגב אגב מועמדת ביום שאחרי נתניהו. גם ישראל כץ, גם ניר ברקת, גם מירי רגב וגם אחרים רואים את המועמדים ביום שאחרי. ולכן הם אומרים לא ניתן לגדעון סער פה לקחת את כל הקופה מה שנקרא. צריך לייצר דלגיטימציה עכשיו למהלך של גדעון סער, לפחות עד שאנחנו נרגיש בשלים להתמודד. ברגע שהם קפצו לזירה אז הכל כביכול קשר. אבל את המהלך של גדעון סער הם היו צריכים לסכל, בטח לא לתת לו לצאת כמנצח, והדרך הכי טובה לעשות את זה זה בעצם להפוך את השטח הליכודי עליו ולנגן על הנקודה הכי רגישה. ואנחנו גם רואים שזה מצליח, כי אתמול גם בכנס ספר גדעון סער קריאות וגם ברשתות החברתיות הוא עובר מתקפות באמת חסרות תקדים, ועדיין דבק בקו שלו, ממשיך אותו, שזה לא רק זכותו להתמודד אלא גם חובתו, ככל שאנחנו בעצם דוהרים למערכת בחירות שלישית. כן, טוב, נזכיר למי שמצטרף אלינו רק עכשיו, דרמה גדולה בליכוד הבוקר הזה, גדעון סער נגד העולם, והעולם נגד גדעון סער, עושה רושם כמובן כל זה על רקע ההפגנה הגדולה שתקרה הערב בתל אביב. אנחנו מדברים, אנחנו יודעים כבר מי יגיע להפגנה הזאת? רק אנשי ליכוד? כן, באופן כללי הוזמנו כל חברי גוש הימין, אבל אני יכולה למי שהיה במתח כבר להרגיע שחברי הגוש לא יגיעו, ראשי מפלגות הימין ממש לא מתכוונים לקחת חלק בעניין הזה, לא דרי, לא ליצמן, לא שקד, לא בנט,
בצלאל סמוטריץ' עוד התלבט, לא בטוח שהוא יעשה את זה, רפי פרץ גם כבר הוריד את זה מסדר היום, כך שתמיכה מהגוש הימני לא תהיה. מה כן צפוי שם? מערך הסעות מכל רחבי הארץ, כל אדם איש ליכוד שמרגיש שהוא רוצה להגיע ולא נייד, למעשה הפנו אותו לסניפים הקרובים כדי לסדר לו הסעות, ושחלילה לא יהיה מי שלא יכול להגיע ורוצה לעשות את זה. הייתה איזושהי פנייה, גורמים בליכוד טוענים שהייתה מאדם לא רשמי ולא פנייה רשמית מהמטה, וכל מיני אומנים, חלקם מהשורה הראשונה בישראל שהופיעו בהפגנה, הדבר הזה לא צלח משום ש... בעצם השיבו בשלילי האומנים האלה. מה שכן צפוי להיות, לפי מה שאני מבינה, זה להקת פרחי ירושלים שתניעים את זמנם של המפגינים, ועוד שניים או שלושה נועמים, חלקם אנשי תקשורת, פובליציסטים וכדומה, בונים גם על שניים או שלושה חברי כנסת שחלקם אולי ינעמו, יכול להיות שזה יהיה מיקי זוהר. זה פחות או יותר התוכן של ההפגנה. כמובן שהמסר, הכותרת והתמונה של הרחבה המלאה היא למעשה המסר העיקרי שאמור לצאת משם מהאירוע הזה. אוקיי, מורן, כתבתנו על פוליטי, מורן אזולאי, תודה רבה לך על העדכון הזה, תשוב אלינו במהלך המשדר הזה.